שכונת מוסררה, שהתקבעה בתודעה שלנו כשכונת מצוקה, לא נבנתה כשכונת מצוקה. אוקיי? עד 48, עד שנת 48, זה הייתה כמובן שכונה, שכונה ערבית שיצאה אל מחוץ לחומות. כמו שיצאו אל מחוץ לחומות היהודים בשכונות משכנות שעננים וימין משה, זו הייתה היציאה היהודית מהחומות, היציאה הערבית מהחומות הייתה לכיוון הזה, צפונה. זו הייתה שכונה מאוד עמידה של אנשים מאוד עשירים. הבתים שאתם רואים פה, כל בית שאתם רואים פה, זה היה בית של משפחה. זה לא בתי דירות, אלא בתי חמולות. תושבים שהתארגנו באופן עצמאי, ביוזמה עצמאית שלנו, באופן ספונטני, כדי למחות על המצב שנמצא כרגע, מתרחש בשנים האחרונות בירושלים, בחסות עיריית ירושלים, של הרס מסיבי של בניינים בעלי חשיבות היסטורית, בניינים לשימור, כשאנחנו מדברים גם על הרס מוחלט של בנימין וגם על דברים שנעשים באצטלה של שימור, כמו מלון פלס שלמעשה נהרס, למרות שהוא שומר כביכול. היום מתקיים בירושלים אירוע מאוד מפואר שנקרא בתים מבפנים. באירוע הזה מוצאים המון המון ציורים במקומות מאוד יפים שאנחנו לא יודעים מי יהיו מחר. יש רחוב הנביאים 64, נכלל בתוכניה של בתים מבפנים שנה שעברה, והשנה כבר יש עליו צו הריסה. אם אותו תהליך היה לכאורה על מנת לעודד זוגות צעירים שיוכלו לגור בבתים האלה, על מנת לעודד דיור בר השגה, היינו אומרים ניחא, אנחנו מקריבים את העבר ההיסטורי בשביל דיור בר השגה. אבל לא זה מה שקורה, מי שקונה את הבתים האלה זה תושבים, הרבה פעמים תושבים זרים, תושבים עשירים שבונים בתים של 400-500 מטר רבוע. עדיף לשאת בבית לא לעשות כלום. אז אמרתי בואו נארגן סיורים שהנושא שלהם הוא שימור, כלומר כמה שיותר אנשים שיהיו מודעים להרס ולחורבן שממיתים עליהם. מה שאתם רואים כאן היה בית ספר שקראו לו בית ספר קיח. הבית ספר לא היה כאן, הבית ספר היה טיפה יותר למטה, אבל מה שאתם רואים כאן בצורה, מה שאתם רואים כאן בצורה הכי בולטת, אתם רואים את הבית שנהרס בשנות ה-70, אתם רואים את הבית? כמה שהוא היה יפה, מרשים, מושקע, ותראו מה בנו במקומו. פשוט הסתכלו עליו, סתכלו, אתה פשוט רואה את הגועל נפש, אבל שלא רושמים כאן בגדול את השם של האדריכל. הבניין המכוער הזה, ותראו איזה חמדה שהורידו לנו, ותראו איזה גינה יפה הייתה לו. זהו, זה מה שנשאר מכל הבניין. מצחיק אתכם? כן. אז למה את האדריכל זה לא יצחיק? למה הוא חשב שזה דבר שיכול לשמר בניין, הקשקוש הזה? תסתכלו על הבניין הזה, וקצת קשה מאוד קצה לדמיין, אבל זה המלון הכי מפואר בירושלים במאה ה-19. מלון? קשה, את לא יכולה להאמין, נכון? הכי מפואר בירושלים במאה ה-19. קראו לו בית מלון קמיניץ. זה קמיניץ. זה קמיניץ. תראו את הכניסה, הכניסה לחמודה. ותחשבו שגם נקי כאן ומסביב וכל הדברים. ועכשיו, אם תלכו על הפרונט שלו, תחשבו שכאן הכל גן, ובמרכז הגן יש עיגול כזה. אנחנו מקווים שבעקבות הסיור, בעקבות כל הפעולות מחאה, גם אנשים בעירייה או בממשלה, איפה שמקבלים החלטות, יבינו שיש דברים שיותר חשובים מכסף, והמורשת התרבותית זה דבר שיותר חשוב מכסף. ועוד משהו אחד, אנחנו זוג צעיר, אנחנו רוצים להמשיך לגור פה, ומאוד מאוד קשה לנו לגור עם כל מה שקורה בירושלים,
גם מחירים של הדירות, גם ההרס, גם התרבות. אז חשוב לנו גם להשתתף במחאות ובמלחמות, להמשיך להשאיר את ירושלים גם לצעירים. לנו בירושלים אין מחצבים ואין ים, אבל יש לנו היסטוריה, וההיסטוריה הזאת מושכת אנשים, וללכת ולפגוע בהיסטוריה, שהיא גם נכס תרבותי וגם נכס כלכלי, שצריכים לדעת לנצל אותו, להוציא ממנו את המשאבים שאפשר, ואין שום סיבה בעולם לפגוע ולהרוס גם את היופי של ירושלים וגם את הנכסים התרבותיים האלה.